היא גולגלה ונטמנה פה בספרייה הלאומית באיזשהו מקום, קצת ניזוקה. לקח כמה שנים אחרי 67 שלקחו ושיקמו את התמונה. זה המקורית? וזאת המקורית, משוקמת ותלויה פה. קצת מפחיד שתמונה כזאת היסטורית תלויה פה ככה באופן כל כך פתוח. לא ממוגן, נקרא שזה, אבל צטפו. אז באמת אנחנו יכולים לראות כמה דברים בציור, שגם הוא הפגיש אותם בציור וגם היו במציאות. אז קודם כל, אני אומר, מה שאתם רואים פה זה באמת קהל צפוף שיושב פה במה שקראו אז וקוראים עד היום האמפיתיאטרון. שרבין? איפה שרבין? כן, רבין איפה שהאמפיתיאטרון, לא איפה שרבין. איפה האמפיתיאטרון? פה למטה? אנחנו נגיע אליו, כן. ורואים פה את האנשים עומדים על באמת על אמפיתיאטרון, יושבים על טרסות טבעיות שאולתרו, אני תכף אראה לכם כמה תמונות, כמה צילומים של זה, יושבים פה סביב עם המבט לאן? לכיוון מדבר יהודה, לא לכיוון ירושלים, לכיוון דווקא מדבר יהודה, הרי מואב, עמון ומואב אנחנו רואים פה, ואנחנו רואים פה משהו כחלחל שזה ים המלח. רואים פה את ים המלח. אפשר לראות מה רציתים את ים המלח? כן. בוא נעשה הצבעה. היום לא רואים. יום השבוע, מי חושב שאפשר? מי חושב שאי אפשר? אז אפשר וחצי. אפשר. אפשר לראות את ים המלח פה מהר הצופים. אגב, זו הייתה הטענה שאמרו שזה ציור, אמרו שזה ציור סוריאליסטי, כן, אבל הוא באמת ציור מאוד ריאליסטי במובן הזה של הנוף. אגב, עוד דבר שאמרו שהוא סוריאליסטי, תראו, מה זה, פה רואים את המדבר ואת הנגיד שלו, את הירוק, את העצים האלה. היו עצים? היו עצים? היה יער? לא דובים ולא יער? היה פה יער על הצופים? כן או לא? נשמע את המצבח. איפה התמונות שלי? אז בואו נראה אם היו, תראו, קודם כל אחד הדברים שלא נתווכח, אתם יודעים שבאותה תקופה כבר היו מצלמות, כן, ויש לנו צילומים, זאת אומרת לשאול אם זה מתאר פה משהו דמיוני או אמיתי, תראו, אתם יכולים לראות אפילו את הצלמים שעומדים פה על המדרון עם כזה צילומים של פעם עם חצובות ועם כזה שמחה ששמים עליהם כדי שלא ייכנס אור לתשליל. אתם רואים אותם פה? אחד, שניים, שלוש, צלמי עיתונות, התקשורת הייתה פה בהמוניה בטקס הזה. אז באמת יש לנו צילומים. ואם אנחנו נסתכל על צילום או שניים, שבמקרה הכינו אותי, אז אתם יכולים לראות, בואו נבחר, שאל, תסתכלו, תשבו בין הצילום הזה לציור, דומים או לא דומים? תסתובב קצת, יאיר. דומים או לא דומים? דומים באבוע. אפילו האוהל, תראו את האוהל הזה של המגן דוד, שם של העזרה הראשונה. אתם רואים אותו פה? תראו את האצבע שלי. אתם רואים פה? כלומר, זה עד כדי כך דומה, שבגלל זה אמרו אנשים בעצם הוא לקח צילום, והצייר לקח צילום בעצם, והפך אותו לציור כמו שעשו זה. אתם רואים את האוהל מגן דוד? אתם רואים את העץ ברוש במרכז? כלומר, ממש, ממש רואים שזה, כן, כולם ראו, דומה לציור. ומה עוד אנחנו רואים פה? רואים את היער, את העצים, כן? חורשת העצים קיימת גם, אפשר לראות אפילו חורשה יותר גדולה, יותר קרוב בציורים אחרים. אז מה שבעצם אני רוצה לומר, זה שהציור הזה בהחלט משקף טקס אירוע אמיתי בצורה די ריאלית. והוא מראה שלטקס הזה, שהתקיים בשנת 1925, הגיעו המוני אנשים מכל רחבי הארץ והעולם, והייתה הצטופפות והייתה הידחקות, והיו כרטיסי הזמנה, ואנשים נורא נורא רצו להשיג את הכרטיסים האלה, ומי שלא השיג את כרטיסי ההזמנה, אז הוא לא ויתר על הטקס. תראו את האנשים שם עומדים למעלה. תראו את האנשים עומדים שם מאחורי הגדרות למעלה, בין העצים, כדי לזכות
לראות בזיו הטקס הזה, כן, הטקס שנראה פה מאוד מכובד, שתכף נדבר על מי הגברביה שעומדת פה על בימת הכבוד, יושבת על בימת הכבוד, אבל הגיעו לטקס הזה, מדובר על 12,000 פיש, וביישוב שכל גודלו היה אז, בערך 200,000, אם אני זוכר נכון, אז מדובר בו במספרים, במספר עצום. אגב, גם לטקס הנחת אבני הפינה, שיש לנו צילומים שלו, גם הגיעו כמות אדירה של אנשים, באו רק מאזור מושבות יהודה, כי מהגליל אי אפשר היה להגיע, אבל באו ברגל ובדליג'נסים וזה, ובאו כדי להשתתף בטקס המכונן הזה. אלה היו טקסים מכוננים, מה שנקרא, טקסים שהנה, הציונות מגשימה את עצמה, אלה המקדשים החדשים של התנועה, של התנועה הציונית. אז אנחנו רואים א' את הצפיפות של הקהל, רואים את ה... רואים את התקשורת, רואים את ה... באמת את הניגוד שרוצים להראות פה בבחירה בהר הצופים בין ירושלים, בין העולם החי, כן? ובו בציור מדגיש את זה, לבין הישימון. זאת אומרת, ירושלים נמצאת על גבול החיים והמוות. לא, הר הצופים זה ממש פרשת המים. כן, נכון. וירושלים נמצאת, והר הצופים נמצא גם בין ירושלים של מטה לירושלים של מעלה. כן, זה באמת. זאת אומרת, אנחנו מדברים על משהו, גם על מקום שהסוציולוג מירצ'ה אליאדה מדבר על ציר אקסיס מונדי, על החיבור בין העולם העליון לעולם המוחשי, כן? אז הר הצופים הוא נקודת החיבור, ובדרך כלל מקדשים, בנו אומר אליאדה, במקומות כאלה שהם גם מחוץ קצת ליישוב וגם גבוהים. אז אנחנו רואים פה את המודל הזה מתקיים כאן. הטקס היה מאוד מאוד מתוכנן ומאורגן. גם אפשר, אגב, יש גם הסרטה של הטקס הזה ואפשר לראות אותה, אני חושב אפילו אם תפישו בגוגל תוכלו לראות את כל החבורה הזאת מגיעה, כן, כל החבורה הזאת מגיעה בתהלוכה מרשימה חגיגית, יורדת מהבית של גרי היל שנמצא פה בראש הגבעה, יורדים ומגיעים לפה ומסתדרים ויושבים, דרך אגב הם מתיישבים. דרך אגב, חלק מה... היה ויכוח גדול מי יהיה על הבמה. כל אדם שראה את עצמו מכובד ונציג של משהו רצה להיות כמובן על הבמה, אלא שהבעיה הייתה שהבמה הזאת הייתה במה די מאולתרת. פה אני אראה לכם תמונה של הבמה הזאת, של הבמה הזאת, איך היא נראתה, בלי האנשים, רואים? זה היה בעצם במה של כלונסאות, כלונסאות עץ. תפסיקו קרא להם אסון הרתמת הביאה. רואים? ראיתם פה? עכשיו מי שלא, אז לקחו וציפו את הבמה הזאת בשטיחים יפים תוצרת בצלאל, אבל לא כיסו את הכל, סליחה, לא כיסו את הכל. אם תראו פה בקצה, רואים פה חלק מהמקלות של המה. זאת אומרת, בנו פה במה בטופוגרפיה מאוד תלולה, בנו פה במה בגובה של 3 קומות ממקלות בעצם, וכשאתה מעמיס עליה כל כך הרבה אנשים חשובים, מה עלול לקרות? גשר המכביה, כן? באמצע הטקס כל העסק הזה עלול לקרוס, ומרדכי בן הלל הכהן לא ישן בלילות לפני כן, ואז הוא הביא את החבר'ה, את הסדרנים של הצופים, שהוא ביקש מהם להיות הסדרנים פה בטקס, הוא הביא אותם כמה ימים קודם, הוא ביקש מהם לרקוד אורה על הבמה, לראות שהיא באמת לא מתמוטטת, שהיא מחזיקה מעמד, וכל זה הוא מספר ביומן שלו, מלחמת העמים, יומן מאוד מעניין שהוא כותב. אם כן, אז אנחנו רואים פה את כל הנכבדים האלה. ובאמת פיליחובסקי בציור שלו דואג להנציח את כל האנשים ממש עם הפנים שלהם באופן מדויק, כן? הוא לקח כנראה פורטרטים שלהם והנציח כל אחד, וגם חלק מהאנשים בקהל, אגב הלשונות הרעות אומרות שחלק מהאנשים שילמו לו כדי שהוא יכניס אותם לציור, ואפשר לראות כל מיני אנשים שיושבים בו, ומישהו עשה כעבור הרבה שנים, עשה מפתח ותלה אותו לנוחותנו פה, אפשר לראות, כך שאפשר גם משלא, אפשר לעשות חידון, ואולי נעשה ככה סקירה קצרה של האנשים שנמצאים פה בחזית, אתם רואים? הוא עשה כזה מפתח עם מספרים, שאפשר לראות, כן? אז הנה למשל מספר אחד, זה כמובן הלורד בלפור, הלורד בלפור שלכבודו קבעו את הטקס הזה. אגב, קראתי השבת שעברה
במקור ראשון איזושהי כתבה, לא יודע, על, על, על הביוגרפיה האישית שלו, של בלפור, מהירה אותו קצת בזווית אחרת. זאת אומרת, פה הוא נראה כמו איזה כהן גדול לבוש בגלימה אדומה. אגב, למה הוא לובש פה גלימה אדומה? קדימאי. יש עוד, מה, יש עוד כמה, גם חיים ויצמן, אתם רואים, ועוד כמה בתוך הקהל. בתקסים, באוניברסיטאון, זה כמו כהנים גדולים, לובשים מדים, מיוחדים. כן, היום, עד היום יש אוניברסיטאות עם הטקס דוקטורט וזה, כובעים וגלימות, אז פה זה טקס אקדמי, אז לכן הם מתעטפים, הוא מתעטף בגלימה אדומה, וגם ויצמן, ועוד כמה אנשים פה אתם רואים בתוך הקהל, שהם נשיאי אוניברסיטאות שהגיעו לטקס הזה. ותכף נדבר על האישים, שתכף נדבר על האישים שנמצאים פה בבימה. אז עומדים פה, אז אנשים פה, אז בלפור נמצא, נראה פה כמו, באמת כמו כהן גדול או נביא. אז מישהו, הביוגרפים שלו ככה לא מתארים אותו, כנראה מישהו כתב באחד הביוגרפים הזה שהדבר היחיד החשוב שהוא עשה בחייו זה הצהרת בלפור, שהיא בכל זאת יצרה איזה שינוי בהיסטוריה העולמית, ודאי היהודית, כן, וודאי של המזרח התיכון עד עצם היום הזה. אבל כמובן זה לא התחיל בבלפור, זה התחיל אפילו 100 שנה לפניו, כאשר התנועה באנגליה הייתה תנועה של מילינריזם, של אנשים שהאמינו שהיהודים צריכים לחזור לציון, כדי שחייבים להגשים את נבואות הברית הישנה כשלב לפני הגשמת הברית החדשה. כן? אז זאת אומרת, הם היו אנגלים חובבי ציון, אנגלים שהכירו את התנ"ך, כל הארכיאולוגים שחקרו, הם הכירו את התנ"ך כנראה הרבה יותר טוב מאשר רבים מהיושבים ועומדים פה בחדר הזה, והם היו באמת תומכי התנועה הציונית, ובסופו של דבר זה הביא להצהרת בלפור, כלומר זה סייע להקמת הבית הלאומי היהודי, סייע לתהליך ההיסטורי. אז אם כן, הוא עומד פה ככה בראש, ואם נסתכל ככה, נעשה סקירה מהירה של האנשים שיושבים פה בחזית, אז אתם רואים פה מי מתחת ידו, הוא נושא את הנאום פה, הוא צייר אותו בזמן שהוא נשא את הנאום שלו. מתחת ליד שלו רואים שם שני אנשים מציצים, כן? השמאלי, אני לא בטוח שאתם מכירים אותו. אלכסנסקי. דומה לו, אולי קרוב משפחה. זה מגנס, כן? הוא נגיד האוניברסיטה. וממש לידו מציץ רופין, כן? ארתור רופין, שהיה גם כן ממקימי סוציולוג, איש שעשה רבות להקמת ההתיישבות היהודית בארץ ישראל בתקופת המנדט. מצד, בכתף השנייה, זה דמות שאתם מכירים אותם לפחות מהשטרות, כן? זה חיים נחמן ביאליק. מי יושב לידו? לא, ממש צמוד לביאליק. מי זה? תן לכם רמז, מתחיל באחד. נכון. אחד העם, כן, גינזבורג. ופה אנחנו רואים שני רבנים. שני הרבנים, הרב הראשי, כמובן כבר אז, הרב הראשי האשכנזי והרב הראשי הספרדי. אתם מנחשים מי ומי? שניהם יש טריימל דרך אגב. הנמוך זה הרב מאיר, הרב ראשי הספרדי, ומימינו, משמאלו, יושב הרב אברהם יצחק הכהן קוק, שהיה הרב ראשי האשכנזי לארץ ישראל. עכשיו תחשבו רגע, אנחנו מדברים על הקמת בית מקדש חילוני, ומי יושבים בטקס הזה? שני הרבנים הראשיים, השם ירחם, הם מוכנים להשתתף בטקס שבו מדובר על הקמת מקדש לאומי חדש. היעלה על הדעת כזה דבר היום? אמרו לה, זה לא יהיה חקר המקרא. זה הרבים דרשו, בגלל זה בובר לא קיבל משרה בתור במקרא פה, בגלל שהוא היה איש חקר המקרא. אבל בכל מקרה, מקדש תחליפי, כן, הבית השלישי, ואתה יושב פה בתוך הקהל הזה ועוד נושא נאום, מברך. תראו, הוא חטף השמצות מהיישוב הישן, הרב קוק, על העצם הזה שהוא השתתף פה, ועוד יותר מזה שהוא סיים את הנאום שלו במילים, כי מציון תצא תורה ודבר אדוני מירושלים.
כן, הנאום שלו מופיע, ויש עליו, יש עליו גם כן מחקר עשיר על הנושא הזה של הרב קוק, איך הוא נעם ומה הוא נעם, אני לא ארחיב בזה כי יום שישי היום, אבל הנה אז שני הרבנים הראשיים, נקודה למחשבה, לידם, אז אנחנו רואים עוד שני אישים, ממש צמוד לרב קוק, מי יושב? הגנרל אלנבי, כובש ארץ ישראל, יושב צמוד לרב קוק, ולידו סמואל, הנציב העליון סמואל, ולידם, כן, חתן השמחה כמעט, כן, חיים ויצמן, יושב פה עם הגדימה האדומה שלו. עוד שני אישים, בואו נרוץ פה, יש לנו פה את היהודי הזה עם הקרחת, מי זה? סישקין. כמובן הוא סישקין, כן? ולידו נחום סוקולוב, נשיא ההסתדרות הציונית אז. ועוד אדם שנזכיר אותו בהמשך, וגם יושב פה בקהל, היהודי הזה, לא היהודי, האיש הזה עם הזקן, מי זה? הוא סקוטי בשם פטריק גדס, מתכנן, שתכנן גם את תל אביב, גם את תוכנית המתאר לתל אביב, גם את ירושלים, וגם את תוכנית המתאר לאוניברסיטה העברית בחלק מהמבנים. אז אנחנו נזכיר את פטריק גדס בהמשך, אז תראו איך הוא יושב פה. אגב, אתם יכולים לראות שני שומרי ראש קוואסים, כן, במסורת הטורקית שממשיכה לתקופה הבריטית. אלה שהולכים עם המקל ועושים קולות כאלה לפני האישיות החשובה, יושבים פה משני צידי הבמה. ויש עוד דברים מעניינים, אני רוצה להזכיר עוד דבר אחד, תראו פה באמצע, יושבת פה באמצע שורה, כן, מה אתם רואים פה? ערבים. כפיות, כן, מה עושים פה בטקס הזה ערבים? וגם ב-12 אבנים היו נציגים שם מוסלמים. כן, אבל תראה, בירושלים ב-1 באפריל 1925, כשעשו את הטקס הזה, כן, כשעשו את הטקס הזה, אז הניפו בירושלים הערבית, היה יום שביתה והניפו דגלים שחורים. אז איך זה יכול להיות שיש פה פתאום 12 כפיות? זה דמיונו של הצייר? לא. מי הם? שייכים חשובים. רגע, אבל עשו שביתה במגזר הערבי. אז איך הם נמצאים פה? ובכן, אני, סיפור הוא כזה, אני פתאום גיליתי, במקרה קראתי אחד הספרים של יוסף וייץ, והוא מספר שכאשר הם קנו את, עסקו בקניית אדמות עמק בית שאן, כן, אז הם קנו אותה משבט בדואי שנקרא אשרפיה, אשרפיה, אחר כך הוא קם על זה קיבוץ לשפים, ובמסגרת, ואז כבר התעוררה הבעיה שבאים נציגים מכל העולם ופה עושים לנו פדיחות, לא, אנחנו רוצים דווקא להדגיש את הקוסמופוליטיות של האוניברסיטה שהיא באה לשרת את כל תושבי הארץ, ואלה מניפים דגלים שחורים ומחלימים וזה. אז הכניס יוסף וייץ להסכם עם הבדואים סעיף שאומר שבראשון באפריל 1925 אנחנו שולחים לכם סיירה ואתם מתלבשים על הפרנג'י ובאים לטיול ירושלים ובמסגרתו אתם משתתפים באיזה אירוע עם קבלת פנים. וואלה, הם לא הבינו על מה בדיוק עד הסוף, אבל הם הסכימו בשביל לקבל את למכור את האדמה וזה, ובאותו יום מגיעים, ואז זה התחבר לי מה שקראתי עם התמונה הזאת שפה פתאום שורה של כפיות, נראים ככה על הפרנג'ים, איך הוא באירוע חגיגי. אז זה עשיתי ככה, מה שנקרא, אחד ועוד אחד. ומסתבר שזה הנוכחות היחידה, כי בשאר ירושלים יש פה תמונות שאתם יכולים לראות שבירושלים הערבית מונפים דגלים שחורים באותו יום. ואם אתם רואים פה דגל שחור, מונף על הבניין. האם הוזמנו מנהיגים ערבים? הוזמנו מנהיגים ערבים. המנהיג היחיד שהגיע, שהוא גם היה קצת פרו, זה נששיבי. אבל אחר כך הוא כתב איזה מכתב, אגב, הוא כתב מכתב... שלו בניין, הוא בניין שלו בארץ צופים. כן, אבל הוא בא לטקס, אבל אחר כך הוא כותב איזשהו מכתב, אחר כך אני מוצא בארכיון קק"ל איזשהו מכתב, חברים, פעם הבאה שאתם שולחים, מה היה דבר שנקרא יום השקל, היו שולחים נערים עם תא כזה של קק"ל להטרים אנשים. אז נכנס נששיבי ונכנסים אליו שתי נערות ומטרימים אותו לקק"ל. והוא כתב, מה זה, אתם עושים לי פדיחות כאלה וזה. בקיצור, זה הסיפור של נששיבי. אז והערבים והקשר שלהם למקדש, לאוניברסיטה כמקדש. כל המדים הלבנים. מה? המדים הלבנים. אלה סדרנים, כן? אלה הסדרנים של המקדש. אתם רואים אוהל עזרה ראשונה, ואתם רואים סדרנים, ואתם רואים פה קישוטים ושטיחים.
ואתם רואים פה, אז עשרות קצינים להשתתף פה, וזה כנראה קצין אוסטרלי, ואיזושהי אישה, אתם יודעים מי זאת? רואים פה אישה עם הגב אלינו. אתם לא יודעים מי זאת. כל אחד יכול להגיד שזאת הסבתא שלו, כי אם היא הגב, אז לא. תראו, פה ושם אנשים הראו לי, הנה זה הסבא שלי. כלומר, אנשים מזהים אנשים פה בתוך הקהל, אגב, גם במפתח, אתם יכולים לראות. אתם יכולים לראות למשל את, איפה הוא, את שאול... שליחובסקי? פה. איפה הוא? שאול שליחובסקי, בתוך המשתתף בטקס. זה לא עם השפן בכלל. כן, זהו, זהו. שם יש את זה. לא, פה. יש כל מיני דמויות שבזמנכם הפנוי תוכלו לראות את זה. אני רוצה לסיים להראות לכם את הדבר. אמרנו שהיו הרבה נאומים והרבה תקשורת. אמרנו שהיו הרבה נאומים והרבה תקשורת, אז תראו שגם התקשורת נסחפה לתחושה החגיגית הזאת. תראו למשל את כותרת בעיתון היום באותו, זה חג פתיחת האוניברסיטה העברית. אתם רואים? אבל יצאו עוד עיתונים חגיגיים ומיוחדים, ואני רוצה להראות לכם עיתון נוסף, שזה נקרא, יצא איזשהו מין עיתון שקוראים לו חד יומן אקדמי, כן, לרגל פתיחת האוניברסיטה העברית. אתם רואים איזשהו בניין עם כיפה שאנחנו נדבר עליו תכף בהמשך, על הנושא של האדריכלות של המקדש, האדריכלות של גדס. אבל אני רוצה להקריא לכם איך המאמר המערכת של העיתון הזה נפתח. נאום העיתון בשנת 5685 בזיין לניסן נפתחו שערי ההיכל במעוף הברק יצא זהו וזה וכו'. ועכשיו תראו את הכותרות, תראו כמה מהכותרות של העיתון. והיה באחרית הימים נכון יהיה הר בית אדוני בראש הערים. כן, אנחנו מדברים על האוניברסיטה. הרים מתנגדים. כן, מי יעלה בהר הצופים? מי יעלה בהר הצופים? מציון תצא תורה. כן, כל הכותרות האלה ועוד כאן כן. לחום ונעלה אל הר אדוני, מכון לשבטך עולמים. אתם מכירים את הפסוקים האלה? מי שמכיר, אלה כולם פסוקים של מקדש. והכל אלה כותרות שעוסקות בהקמת האוניברסיטה העברית, וככה התוכן של הדברים. אז אני חושב שעד עכשיו הצלחתי לשכנע אתכם קצת שלפחות האנשים שמקימים את האוניברסיטה מרגישים מקדש, כן? ומשתמשים בכל הארסנל של המקורות היהודיים, במיוחד בנבואת ישעיהו, שאני אזכיר אותה בהמשך, כן? והיה באחרית הימים, משתמשים בה בהקשר של חנוכת האוניברסיטה. הבטחתי הפסקה של 10 דקות, עכשיו 10:50. אני רואה שלא נספיק את כל מה שתכננו היום עד הדלקת נרות. 10:50. ב-12 אנחנו נפגשים פה בחוץ להמשך הסיור. הולכת קבורה מתקופת בית שני, שנקראת מערכת הטבר המפורסם, האישיות המפורסמת ביותר היא מכנור. אני פה אדבר על שלושה נושאים. זה מהשערים? מה? זה מהשערים שנדבר? כן, אני אדבר פה על שלושה נושאים. א', על ניקנור, ב', על קבר, על נקרא לזה המוזולאום, או לא, זה נקרא חלקת גדולי האומה, וג', על הגן הבוטני עצמו. באיזה שעה הדלקת נרות? רק תזכירו לי. אז דבר ראשון, אם כן, ניקנור. אמרנו שהשטח הזה היה השטח של האחוזה של לורד אנגלי בשם גרי היל, ובאחד העבודות להרחבת שטח האחוזה ולשיפוצים, פתאום מתגלית מערת קבורה. ובתוך המערה מוצאים גלוסקמה. אתם יודעים מה זה גלוסקמה? גלוסקמה, שיטת הקבורה בסוף ימי בית ראשון היו קוברים אנשים במערה, ואחרי שנה היו מעבירים את כל העצמות לאיזשהו ריכוז במרכז, למאספה ויאסף אל אבותיו, וככה אפשרו קבורה נוספת באותה מערה. בסוף ימי בית שני הייתה תחושה ש...
שזה לא מכובד ככה לקחת את העצמות ולזרוק אותן, להפליך אותן, להניח אותן, לא משנה שנקרא לזה, אבל ככה בתערובת התחילו לדבר על כנראה על אינדיבידואליזם, ואמרו בואו נבנה לכל אדם שנפטר ארון תיבה. אז בנו תיבה כיוון שמדובר על שלב ב', זאת אומרת שלב של ליקוט העצמות אחרי שנה, אז נשאר רק השלד, אז אמרו זה כמו לגו, בואו נקפל את זה, נבנה תיבה בגודל של העצם הכי ארוכה, שזה עצם הירך, וברוחב של הגולגולת, שהיא העצם הכי רחבה, ונארוז את זה שם לתחיית המתים, שזה יהיה מוכן, שלא יהיו קשיים למשיח להבחין מי זה מי בתוך הערימת העצמות, אז ככה, ואפילו המקפידים כתבו את שם הנפטר, וכן ציירו ציורים קצת, וכתבו של פרחים וציירו, ואחר כך תוכלו לעבור פה ולראות דוגמאות של גלוסקמאות, אם תציצו פה בדרך הפתחים של השערים, כשנקום, אז תוכלו לראות את זה. בכל אופן, כשחפרו פה, כשעשו פה את העבודות וגילו פתאום מערת קבורה עם גלוסקמאות, ממש נקפת בית שני, אז כמובן זה היה משמח, אבל מה שהיה יותר משמח, שעל אחת הגלוסקמאות מוצאים כתובת, ועל הכתובת כתוב הלשון שמופיעה בכתובת שמצאו, כתוב באותיות ביוונית, כתוב על הגלוסקמה, העצמות של אלה של ניקנור איש אלכסנדריה שעשה את הדלתות, ובאותיות עבריות עוד פעם כתוב ניקנור אלכסה, כן? אני יכול אולי להראות לכם פה, אני לא יודעת כמה שתוכלו להבחין, כמה שתוכלו להבחין בכתובת, אני אראה לכם אבל צילום, צילום, בואו ננסה לראות את זה, נמצאת במוזיאון הגלוסקמה, נמצאת בלונדון, אבל אתם יכולים לראות, זאת הגלוסקמה, מצליחים לראות משהו, וכאן בצד שלה, בצד, מופיעה הכתובת. כן, מופיעה הכתובת. יש באולם הסנאט, ראינו גם גלוסקמה. כן, אז יש, כן, יש פה כמה גלוסקמות שנמצאו פה במערה. את הגלוסקמה הזאת גינו ב-1902 ו-3, ממש בתחילת... כתוב ביוונית ובעברית. בעברית כתוב ניקנור אלכסה, התחלה של אלכסנדריה. וכשמצאו את זה, זה היה נראה... too good to be true, יותר מין בינגו כזה, למה זה היה נקרא מין בינגו? כי יש לנו סיפור חזלי, יש לנו מדרש, סיפור שמופיע בגמרא, שכשאתה קראת אותו, היה נדמה לך שזה נקרא, מה שנקרא, אגדה יפה, ואני אקריא לכם פה את הסיפור מתוך מסכת יומא. מופיע במשנה, הוא מוזכר בכמה מקומות במשנה, שהיו למקדש דלתות, ואחת הדלתות נקרא שער ניקנור, והיא נקרא על שם ניקנור שעשה את הדלתות. והגמרא שואלת מה... וכתוב שכל הדלתות של המקדש בהמשך השנים ציפו אותם בזהב, כדי... התעשרו, כן, אז ציפו את הדלתות בזהב, חוץ מ... דלתות ניקנור, שלא ציפו אותם בזהב. שואלים למה? אז יש דעה אחת אומרת, בגלל שהנחושת שלהם הייתה דומה לזהב, הם ציפו עם הנחושת אותה... ויש דעה אומרת, משום שנעשו ניסים עם הדלתות האלה, ולכן לא ציפו אותם בזהב. שואלת הגמרא, כן, במסכת זה, מה ניסים נעשו לדלתותיו? אמרו, כשהלך ניקנור להביא דלתות מאלכסנדריה של מצרים, בחזרתו עמד עליו נחשול שבים לטבעו. נטלו אחת מהן והטילו על הים, כדי להקל על הספינה, כן? ועדיין לא נח היה מזעפו. ביקשו להטיל את חברתה, עמד הוא וקרחה, קשר את עצמו לדלת, כן? אמר להם, הטילוני אימה, מיד נח היה מזעפו. מה זה מזכיר לנו כמובן? יונה. סיפור יונה הנביא, כן? מיד נח היה מזעפו. זה נשמע אגדה מאוד יפה,
והיה, ואז ברגע שנח היה מזעפו, אז כלומר הוא גילה את מסירות הנפש הנדרשת והשערה שכחה, כלומר הוא היה מוכן שיזרקו אותו יחד עם הדלת השנייה וזה, ואז השערה שכחה והדלת ניצלה, אז הוא שמח? לא, והיה מצטער על חברתה, איי למה לא קשרתי את עצמי לדלת הראשונה, כן, כמובן הוא כיוון, אבל אל דאגה, כיוון שהגיעו לנמלה של עכו, הייתה מבצבצת ויוצאת מתחת דופני הספינה. כן? היא נצמדה לדופני הספינה והגיעה יחד איתם בשלום לעכו, הדלת בשנייה. ויש אומרים, כדי שתהיו בטוחים שמדובר על יונה הנביא, ויש אומרים, מריה שבים בלעתה והקיעתה ליבשה. אוקיי, אז כשאתה קורא את הסיפור הזה, אתה אומר, וואלה, עוד איזושהי אגדה תלמודית נחמדה וזה, וסימבולית וכתתם. אבל פתאום אתה מוצא פה גלוסקמה מתקופת בית שני שעליה כתוב אותו שם ניקנור שעשה את הדלתות, חלומו הרטוב של כל ארכיאולוג. עד כדי כך זה השתלב עם הסיפור שהיום מי שחשדו שיש פה לנו סיפור חוזר של הזיופים האלה שהיו של, איך קראו לו? של שפירה. של שפירה, כן? שמישהו זייף. טוב, קראו לארכיאולוג הכי, קלרמון גנוע, הארכיאולוג הכי מוסמך באותה תקופה, שהוא אפילו היה צרפתי ולא כל כך אהד את האנגלים, אז ככה שהוא אישר שזה אותנטי, ומאז באמת העולם הארכיאולוגי רגש וסער סביב הגילוי הזה של מערת ניקנור, שזה לא רק מערה של אדם אחד, אלא יש פה 5 מפלסים ויש פה 80 מערות קבורה מתחתנו פה בכל השטח הזה, שעם הרבה פתחים, ונחמן אביגד שהוא שחזר, ניסה לשחזר את המקום הזה, אז אתם רואים פה, איפה שהגברת הזאת יושבת, על מין גוש מרובע, שמה קדימה, ליד השער, ומימינה עוד גוש מרובע, ומימין עוד גוש מרובע. בעצם אלה עמודים, אלה בסיסים של עמודים פה, התמוטטה, הייתה פה חזית מפוארת, אני לא יודע אם אתם מצליחים לראות, אבל תסתכלו פה שיש הצעה לשחזור של החזית, כן? שהייתה מין חזית ממלכתית של משפחה כנראה מאוד מכובדת ועשירה, שהשקיעה, השקיעה בחיים והשקיעה גם במוות, ובנו פה אחוזה משפחתית מפוארת, אז זה אחוזת ניקנור. וכל זה התגלה באיזה שנה? שבאים, באיזה שנה זה התגלה? 1902. עכשיו, כשבאים, כשבאים לפה מקימי האוניברסיטה העברית ומדברים על האוניברסיטה כמקדש, איזה בשורה יותר משמחת יכולה להיות למשל לקבל דרישת שלום ישירה בשטח האוניברסיטה מדלתות בית המקדש. כן? אז כמובן שמנחם אוסישקין הציע להפוך את בית הקברות הזה, את מערות הקבורה האלה, לפנתיאון לגדולי האומה, לבית קברות כמו שהיום יש לנו בהר הרצל, בעצם הוא רצה לעשות את זה בהר הצופים במקור. והראשון שנקבר פה היה יהודה לייב פינסקר, מורו ורבו. ובעצם, אבל בעצם הסיפור הוא, למה בכלל הרעיון הזה עלה? הרעיון הזה עלה בגלל שיום אחד עיריית אודסה החליטה, בתחילת שנות ה-30, החליטה להרחיב את תחומי העיר, ולצורך כך החליטה לפנות איזשהו בית קברות יהודי שהיה בפרברי העיר, ושם היה קבור יהודה לייב פינסקר, מורו ורבו של אוסישקין. ואז אוסישקין החליט להעלות את עצמותיו לארץ של פינסקר, והוא חשב איפה אפשר לקבור אותו, אז הנה בוא נהפוך את המקום הזה לחלקת גדולי האומה, כמו שיש לכל אומה ראויה לשמה. ואז הוא אמר, הנה יש לנו פה את האוניברסיטה, יש לנו פה את הבית, את המקום, כאילו את המקום המקדש, ליד המקדש, מה יש לנו? יש לנו תמיד את קברי המלכים באזור סביב, כן, עיר המלוכה. אז הוא אמר, בוא נעשה פה גם את חלקת גדולי האומה. אז פינסקר נקבר פה בטקס ממלכתי, ואוסישקין כתב בצוואתו שהוא מבקש שלאחר פטירתו, שגם יקברו אותו ליד מורו ורבו, והוא הציע שאת עצמות הרצל יביאו גם כן לכאן ויקברו אותו, כמו שבאמת הרצל ביקש שיעלו את עצמותיו. אז כל הרעיון הזה התחיל להתגבש פה סביב העניין הזה, וראי בגלל 1948, כן, אז בעצם עקמותיו של הרצל ובקבותיו של יתר גדולי האומה הועברו להר הרצל ולא להר הצופים, כנראה.
למרות שגם האוניברסיטה עצמה לא כל כך התלהבה מזה שבשטח האוניברסיטה פתאום יהיה בית קברות. אי אפשר היה לעשות מפה הרבה בגלל שזה היה אזור ארכיאולוגי, זאת אומרת בניינים אי אפשר היה לבנות. אז לכן יש לנו פה את ההתחלה של קברי גדולי ארמון. אגב, גם ארמון המלך היה אמור לבנות פה, יש פה תוכנית של, של ברוולד, האדריכל שתכנן את, את הטכניון, הוא, לפי בקשתו של חיים ויצמן, הוא תכנן את בית ויצמן פה על הר הצופים. אז יש לנו את המקדש, את בית המלך, את בית קברי קברי המלכים, יש לנו את כל, את כל המרכיבים פה מסביב. בסופו של דבר, בגלל הסכסוך עם מגנס, אז הוא העביר את ביתו ואת קברו לאחוזת ויצמן ברחובות, בית ויצמן ברחובות, מי שמכיר, בית מאוד מפואר, היה אמור להיות בעצם פה על הר הצופים. אז אמרנו שיש פה מערכת קבורה ויש פה, ואי אפשר לבנות פה, אי אפשר לבנות פה, אבל מה כן אפשר לעשות? פה אפשר לעשות פה גן בוטני. ובאמת אחד הדברים הראשונים שהתנועה הציונית הצטיינה בהם היה הרצון של היפוך הפירמידה. זאת אומרת, אם בעם רגיל יש את עובדי אדמה, יש מין פירמידה כזאת של עובדי אדמה, אחר כך באים אנשי המלאכה והתעשייה, ואחר כך באים שאר בעלי המקצועות החופשיים ונותני השירותים, אז אצל היהודים זה היה הפוך, כן? היו מעט מאוד עובדי אדמה, היו מעט מאוד תעשיינים, הרוב היו אנשי לופטגשפטן, כן? שעסקו בכל מיני דברים, בעצם הוויית, מטבע הדברים של הוויית הגלות. והרעיון הציוני היה מה שנקרא היפוך הפירמידה, להחזיר את זה שבו נקים יישובים חקלאיים ושם יישב על אדמתו ונהפוך להיות עם נורמלי. מתברר שהעולם כולו הפך להיות לא נורמלי, מפני שבכל העולם יש הפירמידה היום היא הפוכה, יש מעט מאוד מתפרנסים מעבודת אדמה, וגם התנועה הציונית הייתה באיזשהו שלב ביניים כזה, אבל בכל אופן דגש רב הוא שם על הנושא של מחקרים בוטניים והקמת הקמת פקולטה לחקלאות וכל הדברים האלה. ואז באמת אחד המכונים הראשונים שהקימו פה בארץ ישראל היה המכון לחקר ארץ ישראל, איך קראו לזה? ורבורג הקים את המכון הזה, ואז אחד הדברים שהוא רצה להקים פה היה גן בוטני. ואז שני אנשים בעצם נאבקו על הזכות להיות אלה שמקימים את הגן הבוטני ומעצבים את האופי שלו. שני אנשים האלה היו, אחד היה, שמו היה אלכסנדר אייג, שהוא בסופו של דבר הקים את הגן הבוטני, והשני היה אפרים רובינוביץ', שלימים עברת את שמו לאפרים הראובני, והוא אבא של נוגה ראובני ואיילת השחר ראובני, ושאחד מצאצאי המשפחה נמצא פה, כן, נכד או נשוי לנכדה של נוגה ראובני. ובאמת שני האישים האלה נאבקו, ואולי נאמר כמה משפטים על כל אחד מהם כדי להבין את ההקשר, שוב, את ההקשר האידיאולוגי. מי היה אלכסנדר נתחיל באלכסנדר אייג ואפרים ראובני. אתם יודעים מה, נתחיל באלכסנדר אייג, לא חשוב. אלכסנדר אייג היה נער שנולד באוקראינה, נער פרחים כזה, אחד שברח מבית הספר, אהב את הטבע, וההורים שלו חשבו שמתאים לו להיות, ללמוד איזה בבית ספר חקלאי, והם התלבטו בין אלג'יריה לבין פלסטינה, בתור שמו מקווה ישראל, שלחו אותו לכאן, הוא החזיק מעמד שנה, ואז הוא ברח ממקווה ישראל, פגש את אהרון אהרונסון שם בהרים, והתחיל לטייל יחד איתו, ויחד הם גילו את עם החיטה וכל ה... בקיצור, אהרון אהרונסון סיפר עליו לוורבורג, וורבורג שרצה להקים פה את היחידה הזאת של להקים פה גן בוטני, הוא עבד במשתלה בבן שמן, ואז הוא הזמין אותו לבוא להצטרף אליו. הוא היה מה שנקרא אוטודידקט, התחיל כנער שברח לשדות, הסיים כפרופסור לבוטניקה עם חידושים בעלי, אחד החידושים שלו היה למשל שגן בוטני לא צריך להיות כמו שיש לנו בגן קיו וגנים אחרים שבנויים על בסיס של מינים, כן, משפחה, מין, משפחה וחבורה וכולי, מין ומשפחה, אלא הוא בנה גן פיטו-גיאוגרפי, פיטו-סוציולוגי, כלומר שהוא מבוסס על חברות צומח,
וכאן הוא בנה את הגן במתכונת של הפריסה הארץ ישראלית, כלומר להתחיל מהצפון של הגן פיזית, שזה גם יהיה צמחי הצפון, הוא הביא ארזי לבנון וכלומר כל זה היה בגדר רעיונות והצעות, ולבנות את הגן הבוטני בצורה כזאת, גן ים תיכוני, רענותירני, מדברי, חברות צומח, וככה הוא הציע. לעומתו, אבל הרקע שלו, נאמר ככה, בתחומי יהדות, היה קלוש, למרות שגם הוא רצה להקים גן תנכי. לעומתו, אפרים רובינוביץ' היה אדם שצמח בסביבה הרבה יותר דתית, גם במקור הוא היה מאוקראינה, אבל הוא למד בחדר מתוקן, ואחר כך היה מלמד בחדר מתוקן. והרעיון שלו היה להקים גן שהוא קרא לו גן הנביאים ורזל. רזל זה רבותינו, זיכרונם לברכה. זה לא חזל. והוא הציע להקים גן שבו אנשים יכולים בעצם, הוא ראה לנגד עיניו את ילדי היישוב הישן פה בירושלים שלא יוצאים מהחדר שלהם, ורצה להמחיש להם את התנ"ך ואת חז"ל. ואם כתוב באיזה פסוק ברוש תדהר ותאשור יחדיו, אז הוא ישתול ברוש תדהר ותאשור יחדיו. ואם יש מדרש, אם יש סיפור שם שהמצורע יש שמתהר על ידי עץ ארז ואזוב, אז הוא אומר אני אשתול עץ ארז ולידו אזוב, ואביא את הילדים מהחדר והראה להם, הנה אתם רואים פה כתוב עץ ארז ואזוב, הנה אתם רואים בעיניים שלכם את העץ ארז ואזוב. וגם יכול להמחיש לכם את מדרש חז"ל שמסביר למה המצורע צריך להתהר על ידי עץ ארז ואזוב. אתם מכירים את המדרש הזה? מדרש נחמד שאולי שווה להקדיש לו דקה להקריא אותו. הוא אומר ככה, למה המצורע כדי להיטהר צריך להביא ארבעה דברים: עץ ארז ואזוב וציפור ותולעת. ציפור ותולעת. למה הוא צריך להביא את ארבעת הדברים האלה? אומר המדרש, כיוון הרי מה זה מצורע? מצורע זה אדם שמוציא שם רע לפי חז"ל, כלומר הוא אדם שפגע בזולת, הוא הוציא, אז איך הדרך שלו לתקן את עצמו? אומרים חז"ל דבר יפה, אומרים כיוון שהגביע עצמו כארז, אגו, כן? ינמיך עצמו כאזוב, כיוון שצפצף כציפור, ישתוק כתולעת. עכשיו זה רעיון מאוד חינוכי, מאוד יפה, איך אנחנו ממחישים אותו? רק על ידי זה שאנחנו נביא את ילדי החיידר לגן הזה, לגן הנביאים וחז"ל, ונראה להם את התורה, את התנ"ך ואת המדרשים בשטח עצמו. ומה הייתה הבעיה עם אפרים הראובני? שהוא היה אדם שהיה על התפר שבין מדעי הטבע, כי הוא למד בוטניקה ועשה את הדוקטורט שלו באחד התחומים האלה, אבל הוא היה מאוד קשור לספרות חז"ל. אז פה, אתם יודעים, אוניברסיטה כמו אוניברסיטה, והמחלקה לבוטניקה אמרו לא, הוא איש של חז"ל, תשימו אותו במחלקה של חז"ל. ובמחלקה של חז"ל אמרו לא, הוא איש של בוטניקה. בקיצור, הוא נפל בין הכיסאות, ובסופו של דבר אלכסנדר אייג, שהיה אוטודידקט, אבל הוא מאוד היה סיסטמטי לתחום של בוטניקה, הוא זה שהקים את הגן, ואפרים הראובני נדחה, וחיפש מקומות אחרים להגשים את החזון שלו. בהתחלה הוא ניסה בתלפיות, אחר כך במעלה החמישה, אחר כך בעמק ישראל, ובסופו של דבר הרעיון שלו התגלגל לאן? לנאות קדומים. שם בעצם הבן שלו, נוגה ראובני, הגשים את החזון שלו. יש לי עוד הרבה מה לספר, אבל הזמן קצר. אבל אני אומר, זה לפעמים צחוק ההיסטוריה, שאתה בא עם איזשהו רעיון ומישהו אחר מנצח אותך והוא זה שמכיר את הגן הבוטני, אבל לימים אף אחד לא הכיר את הגן הבוטני הזה, ולעומת זאת נאות קדומים זכה בפרס ישראל על מפעל חשוב וכל הדברים האלה, ככה שלפעמים אתם לא תמיד יודעים את הסיפור הזה. אני רוצה רק להראות לכם עוד דבר אחד שמתקשר לעניין שלנו, אחד הדברים כדי שתבינו מי זה היה אפרים הראובני. הוא היה בעצם מהחבורה של מגנס, של ברית שלום, והרעיון שלו היה כל הזמן להפוך פה, להקים פה גן שבמרכזו היא תהיה מנורה ענקית מזהב. אנחנו מדברים על מקדש, לא? אז מנורת המקדש, והוא לקח את זה מתוך צמח שהוא גילה מוריה, זה
כן, הצמח הזה שמופיע גם בספרים של נאות קדומים, שהוא אמר שמוריה, המרווה, המרווה הסורית, היא דומה בצורתה, היא נתנה את ההשראה למנורת שבעת הקנים. ואז הוא כותב מכתב למגנס, ואני אצטט קטע קטן מתוך המכתב, שהוא מתאר פה את המנורה שתקום פה בראש הר הצופים. ואז הוא כותב כך, יהיו לה שבעה קנים, הוא כותב ככה, כאשר נזכה לכך וינטה הגן ותתנסה שם המנורה, לכל קנה וקנה יענדו באופן מתאים אחת הדיברות, לא בחיל ולא בכוח וכו'. וכל באי ירושלים ישובו לארצותיהם בניצוץ בלב. הם ראו בעיניהם את דגל הנביאים והיהדות, את דגל האור והשלום בגן הנביאים. ובמכתב אחר הוא כותב כך, צורות קשתות ענפי המנורה המוזהבת, כאשר חזה אותה זכריה, המזהירה לאור השמש. אגב, את המכתבים האלה אני מצאתי בתיק האישי שלו בארכיון האוניברסיטה העברית. ותכף תראו, תכף תבינו למה אני מצטט את המכתב הבא. הוא כותב כך, צורות הקשתות ענפי המנורה המוזהבת, כאשר חזה אותה זכריה, המזהירה לאור השמש, על גבי הנוף של תחלת שמי הר הזיתים, עם שני זיתיה והכדור ממעל, וגבעת המנורה עם מרפסתה, יראו מתוך ירושלים החדשה והעתיקה ומסביבות העיר הקרובות והרחוקות. לפנות ערב עם השקיעה, אחרי הסתלק השמש מעל פני העיר ומעל ראשי הערים, עוד יאיר פז המנורה ממעל למול השמש יחד עם ענני בן ארבעים. אני קורא שוב למי שלא שם לב. כאשר הסתלק השמש מעל ראשי הערים, עוד יאיר פז המנורה ממעל למול השמש יחד עם ענני בן ארבעים. אז אני רוצה לומר לכם שישבתי בארכיון ופתאום אני רואה בתוך מכתב עוד יאיר פז, זה מכתב הרבה הרבה לפני שהייתי בתכנון, ובטח תחת השם פז ולא פסטרנק, שזה שם המשפחה המקורי שלי, אז זה היה מאוד נחמד, אז הכנסתי את זה לתוך המאמר שכתבתי על הגן הבוטני. ובאמת אתם יכולים לראות פה א', את הקישור הזה שבין המנורה והרצון ליצור מנורה גרנדיוזית כזאת שמבטאת את המקדשיות של הר הצופים, ושמכל מקום יראו מנורת זהב, ומנורת הזהב מה מבטאת מבחינתו? את לא בחיל ולא בכוח, כן, את נבואת זכריה על המנורה, כן, איש ברית שלום או לא איש ברית שלום, כן, והוא כותב את זה למאגנס. אבל מאחל לכל האורחים שיחזרו לארצם בשלום, שלא יישארו כאן. לא, תשמע, זאת הייתה חבורה מאוד אליטיסטית ומאוד אינטלקטואלית ואידיאליסטית, ובהחלט נוצר מתח מסוים בין הסטודנטים של האוניברסיטה, שהיו רבים מהם חברי המחתרות וחברי ההגנה וסליקים שהיו פה בשטח וזה, לעומת האינטלקטואלים שבאו מאירופה והיו באמת רצו את הרוח, אבל לא רצו את הצבא ואת הדגלים ואת כל הצד הצבאי והלאומי, כי טענו שזה מתכון לצרות צרורות. היסטורית מי צדק? אתם תגידו, אבל בכל אופן אין ספק שאנחנו תמיד חיים בשילוב הזה של עצמאות וצבאיות שהיא לא תמיד מפנקת, זה חלק מהעניין. ממש קצר. שאלה. כן. דיברת על הסליקים, זה נכון שהחביאו פה ג'יפ טולר ב... כן. כן. עכשיו, המקום הזה, זה, אמרתי, קשור לסיור אחר, שימש גם כן כמחסן נשק, ויש עוד מישהו שאמר לי, אמרה לי שדוד שלה נהרג פה מפיצוץ של מטוס, שדיברה על הדוד, שדוד שנהרג פה מפיצוץ של מוקש בין 48, היו פה תקריות, זה נושא מרתק, אבל הוא לא לסיור הזה. אתם תיתנו לי עוד כמה דקות אחרי אחת, או שאני צריך... לא, לא, לא. אה? כן או לא? יש את זה, כן, משם אתם רואים את הרחבה שעמדנו בה מתחתנו. אתם... זה הבניין הישן? זה פה מולנו שני בניינים ישנים. אבל יש בניין עוד יותר ישן, לא? יש, בניין המתמטיקה. זה בכיוון ההוא, לא? רק שנייה נחכה שהאחרונים יגיעו.
מה שחשוב לי להראות פה, קודם כל, אתם נמצאים פה על, על, על מפלס הדרך, אמרתי, אתם זוכרים שדיברתי על הדרך שחוצה את הר הצופים, זה בעצם חלק משרידי הכביש, פה עבר הכביש והמשיך ישר לכיוון, לכיוון דרום, וכאן אתם יכולים לראות שהאוניברסיטה, החלק, שני בניינים חשובים נבנו ממזרח, ממערב לכביש, כן? בצד שפונה, שפונה אל, אל ירושלים. ומי שעשה את התוכנית הראשונית, אמרתי, זה היה פטרי גדס. ופטרי גדס, למה הוא בכלל זכה לעשות את התוכנית הזאת? הוא שמע שהיהודים מקימים אוניברסיטה בירושלים, והוא היה, פטרי גדס היה גם כן נוצרי, נוצרי, פרוטסטנטי, אנגליקני, שהתחיל, עבר כמה שלבים בחייו, הוא התחיל, הוא התחיל את חייו כביולוג, אחר כך הוא הפך להיות לסוציולוג, ואחר כך הוא הפך להיות למתכנן ערים, פחות או יותר בכל שלב הוא ראה איזושהי התפתחות בקשר האורגניזם שנקרא האדם, איך הוא צריך לחיות, וכשהוא שמע שהיהודים מקימים את האוניברסיטה בירושלים, הוא נורא רצה לתכנן, ואז דרך ידיד משותף הוא פנה לויצמן, וביקש להיות המתכנן, כבר היה לו שם די מכובד ועולמי, הוא תכנן כמה אוניברסיטאות בהודו ובסקוטלנד, הוא במקור מסקוטלנד המערבי, ואז הוא הגיע לירושלים, והכיר ככה, הכיר לעומק את העיר, הוא מתאר בספר שלו איך שהוא הסתובב ביום, והסתובב באמצע הלילה כדי לחוש את רוח העיר, ובסופו של דבר הוא מוציא את הסקיצה של, של תוכנית האוניברסיטה העברית, איך נראית מבחינתו האוניברסיטה העברית, לפי רצונו של ויצמן, כנראה ניסה לכוון, ככה היא נראית. כן? מה אתם רואים פה בעצם? דתיקן. דתיקן, כן? אתם רואים פה דתיקן. בעצם מבנה שמאוד מזכיר את המבנה של האיה סופיה. מבנה כזה דתי. ואם נסתכל בציור השני, אתם יכולים לראות פחות או יותר איך נראה לשיטתו קו הרקיע, קו הרכס של הר הצופים. הוא תכנן את המבנה, מבנה מרכזי, וסביבו שבע כיפות של שבע פקולטות, מסביב, רוח, זה, חברה, מוזיקה, מתמטיקה, טבע, כל הפילוסופיה, כל הסביב שבע כיפות. ומי שהיה מסתכל מהעיר, כך היה רואה את הרכס של, של הר הצופים. כמו איזה, באמת, כמו איזה ותיקן כזה. מקום של בעצם שבמרכזו כן המקדש כן האולם המרכזי זה בעצם ההול המרכזי כן אליבא דגדס שניסה בסך הכל לקלוע למחשבותיו של כן של הסוחר שלו שזה חיים ויצמן ואנשי האוניברסיטה. כמובן שהתוכנית הזאת עוררה ביקורת זוהמת בקרב האדריכלים היהודים שהיו כולם חסידי איזה אסכולה של הבאום, כן, הסגנון הבינלאומי, ואמרו מה הוא מביא לנו פה את הנאו-אוריינטליזם. ובאמת מכל התוכנית, אגב, התוכנית של גדס כללה שלושה אזורים. אזור אחד שפונה מערבה וצופה אל העיר העתיקה והוא יהיה אזור מדעי הרוח. אזור שפונה למדבר הוא יהיה אזור מדעי הטבע. והאזור שפונה צפונה יהיה אזור מדעי החברה שהיה אז בחיתוליו, בית ספר לרפואה וכל הנושא של חברה. פחות או יותר משהו מזה נשאר במבנה, מבנה מדעי הטבע באמת פונים למדבר, מדעי היהדות פונים לעיר העתיקה, ומכל המבנים שהוא תכנן, נבנה רק הבניין הזה, אתם רואים את הבניין הזה של הספרייה הלאומית, עם הכיפה הלבנה, אתם רואים מאחורי האורן שם את הכיפה הלבנה, ולידו אתם רואים את ההבדל, זה סגנון בינלאומי וזה הסגנון הנאו-אוריינטליסטי. כלומר, האדריכלים, כל האדריכלים יהודים, קאופמן, אריך מנדלסון,